נופר ברדה, בת 16, הייתה בדרכה הביתה מבית הספר, כשגבר זר ניסה לגרור אותה לחצר אחורית של בית. אחרי כמה שניות של הלם, היא נזכרה שהיא יודעת קונג פו, והניסה את התוקף בכמה בעיטות מדויקות. עכשיו, בעזרת המורה לאומניות לחימה שלה, היא כבר מיומנת בהפעלת מכשיר חדש, שאמור לעזור בעדיפת תוקפים. אל תיבהלי לי. בוקר טוב לנופר ברדה, בוקר טוב לספיר טל, מאמן אומניות לחימה. בוקר טוב. נופר, בוא נדבר על מה שקרה תחילה, שהוביל אחר כך לפיתוח המכשיר הזה. חזרתי מהבית ספר, זה היה באחד בצהריים. היית בת 14 וחצי, בסך הכל. כן, 14 וחצי. ובדיוק ממש לפני הפנייה לרחוב של הבית שלי, מישהו בא ותפס לי את היד. הסתובבתי, ראיתי שאני לא מכירה אותו, אז נבהלתי, אמרתי לו שיעזוב אותי. שעת צהריים ליד הבית שלך. כן, זה היה יום גשום, לא היה אף אחד ברחוב. אמרתי לו שיעזוב אותי, אז הוא אמר לי שתקי. אז נבהלתי, פחדתי שיש לו סכין או אקדח או משהו כזה. אז אמרתי לעצמי, עדיף שאני אשתוק ואני לא אתנגד. אחרי זה אני כאילו נכנסתי להלם, אני לא זוכרת מה היה בדקות האלה. הוא גרר אותי לאתר בנייה. ובדיוק כשהוא ניסה להשכיב אותי אחורה, אני התעוררתי מההלם שנכנסתי אליו. וכאילו ראיתי את המאמן שלי, ציפו מול העיניים, מסביר לי מה לעשות בדמיון. כבר היית אצלו באימונים שנתיים קודם, נכון? כן, הייתי שנתיים. והבאתי לו, בדיוק כשהוא ניסה להשכיב אותי, הבאתי לו בתא לאשכים, והוא שחרר קצת האחיזה, אז הסתובבתי, הבאתי לו אגרוף לעין, וכשהוא נפל על הרצפה, דרכתי לו על האשכים ורצתי משם. עכשיו צריך להגיד, את גם עכשיו רזה וקטנה, היית בת 14 וחצי, הוא היה גדול ממך באופן משמעותי, אני מתארת לעצמי. כן, הוא היה גדול ממני, אבל לא הייתי צריכה להשתמש בכוח, כי מה שאנחנו לומדים באימונים זה בעצם לנצל את כוחו של היריב, ובעצם... עוד שני לפני האימונים, מי היה האיש בסופו של דבר? הוא היה ערבי אחד, אני לא יודעת, אני יודעת... משוחרר מבצוער, בחופשה, אסיר משוחרר לחופשה, לא משוחרר, הוא בחופשה היה ל-48 שעות. אז בהתחלה כשהיא זיהתה את הפרצוף בקלסר במשטרה, אז אמרו, זה לא יכול להיות, הוא בבצוער, אבל ביררו והוא באמת היה לחופש. תגידי עכשיו, את הלך ללמוד קונג פו, זה לא בחירה מאוד אופיינית לבנות צעירות. נכון, את האמת, בהתחלה לא רציתי. אבא שלי הכריח אותי ללכת ללמוד הגנה עצמית, אומנות לחימה. כן, מהדבר הזה, אומר לך, מותק שלי, את הולכת ללמוד הגנה עצמית, אחרת את לא מסתובבת ברחוב? נכון. זה לא שהוא חובב אומנויות לחימה או משהו כזה? לא, לא. פשוט כדי שתדעי לשמור על עצמך. כן, אז הלכתי לשיעור ניסיון, ומאז אני לא יכולה לעזור את זה. טוב, סיפור מדהים. כן. אתה יודע, אנחנו... שיכול היה להיגמר אחרת ממש, לגמרי. ממש. אנחנו רואים אנשים, נכון. אתה יודע, מתאמנים בכל מיני אומנויות לחימה, משהו איטי ומדיטטיבי כזה. בין זה לבין היכולת להבריח תוקף, נראה כאילו אין קשר. כשמתאמנים הרבה זמן, אז בהחלט אפשר, זה גם הופך להיות קל. כי זה הופך להיות אינסטינקטיבי. מה שנופר עשתה זה למעשה מה שהיא כל הזמן עושה באימונים, אבל מה שאז אני הבנתי בזמנו זה שהאלם הראשוני שהיא הייתה בו, למעשה יכל להיגמר כל הסיפור אחרת, רק בגלל הדקה שתיים, היא מתארת את זה כדקה, זה יכול להיות גם חצי דקה, אבל... של שוק. זה, כן, זה 40 מטר שהוא הצליח למשוך אותה. שאנחנו, אני ביקשתי ממנה לעשות שחזור, כי כשהיא סיפרה את הסיפור, אני קיבלתי עוגה והכל היה סבבה וההורים היו מבסוטים, אבל מבחינתי הוא משך אותה יותר מדי עד האתר בנייה, וזה לא נגמר. זה נגמר טוב, אבל בוא, זה... בוא, כדי שנספיק לא לדבר היה... על העניין הזה, זה ספייקי? זה... נכון, אתה ספייקי. אתה המצאת את זה בעקבות כן. האירוע, הנה אני אראה את זה ככה, ואתה תסביר לי מה עושים עם זה בעצם. זה מתלבש ככה ליד? זה למעשה מעצים כוח, תביא לי אחד מהם, לקחתי מי אותם. למעשה זה מעצים כוח, זה שם את כל הכוח שלי בנקודות ספציפיות, שהן לכל הכיוונים למעשה. כמו אגרופה משוכלל. אפשר להגיד, רק שזה בנוי להגנה עצמית, כי מכל איפה שלא יתקפו אותי, נתתם לנו דוגמה מכל זה? דוגמה, אם סתם אני חונק אותה, ברגע שהיא מניחה את זה על היד שלי, אני כבר חייב לעזור, כי זה מאוד מאוד כואב. זה שפיץ. היא יכולה לקלף לי את הידיים, היא יכולה להוריד עם היד ולתקוע לי שפיץ ברגל. והמחשבה בעצם שכשבשעות שבהן בחורה מרגישה שהיא אולי חשופה, נמצאת בסיכון, חוזרת הביתה באיזה שעה או רחוב ורק, כמו שאת אומרת, פשוט לשלוף את זה, ללכת עם זה בתוך כף היד. לכן שמנו את זה על מחזיק מפתחות, ואנחנו... אפשר גם לרפד את זה עם קצת פרווה של... נכון, אנחנו רוצים שזה יראה ידידותי, אבל שזה יעבור בקורס. אנחנו כרגע מעבירים את זה בקורס שהוא בנוי במיוחד לתקיפה נגד תקיפה מינית. כלומר, יש קורס של כמה פגישות שמלמד נשים להתגונן בעזרת הדבר הזה. אנחנו עושים את זה בשיתוף פעולה עם סטודיו C כדי שזה יהיה פריסה ארצית. אנחנו
עושים את הקורס שהוא יהיה מיועד רק לנשים, גם הכלי הוא מיועד רק לנשים. אנחנו לא נמכור את זה על המדף כדי שנשים יוכלו להגיע לזה עם קורס, כדי שבאמת תדענה מה לעשות במצב אמיתי. די מדכא, אני מוכרחה להגיד, שבעצם אבות ואימהות צריכים היום לשלוח את הילדות שלהם ללמוד הגנה עצמית, אבל אתה אומר, זה... אין ברירה. נופר מסבירה, תודה רבה לכם. תודה רבה שבאתם. תודה.